חברות קדישא מספקות שירותי קבורה, ועובדיהם נפגשים עם המשפחות והציבור בשעות הקשות ביותר. מפגש זה הוא קשה ביותר למשפחה ולקרובים. הוא מחייב את עובדי חברת הקדישא לרגישות רבה, לסובלנות, לסבלנות. הוא גם מייצג את המפגש הטעון ביותר בין נותני שירותי הדת לבין מקבלי השירות. חברות הקדישא משקיעות מאמץ רב בשיפור השירות, בפעולות הסברה ולימוד של העובדים, דרך מורשת בגין וכו', אשר רואים בתפקידם הקשה שליחות ומצווה. מפגש זה אינו פשוט לעובדי חברות קדישא, אשר מתמודדים עם אתגרים מורכבים ונחשפים למצבים קשים ביותר. אני רוצה להביע בפניכם משהו שקרה בחודשים האחרונים, ולדעתי מציג חשיבה שונה, אני מדגיש שונה, על צורת השירות בכלל. בתמונה שלפניכם אתם רואים כיתה שהגיעה לצילום של סוף שנה בקנדה, לא בארצות הברית, שהבית ספר נגיש והכל בסדר. ואתם רואים שזה כיתה רגילה שמצטלמים לסוף שנה. ויש ילד על כיסא גלגלים בצד. לאחר שצילמו את התמונה הזאת, זה הפך להיות רעש מאוד גדול. איך הילד משתוקק לשבת בין כל הילדים. מהרעש שנוצר הבינו שצריכים שינוי, ואספו את הכיתה מחדש. הפעם הורידו את הילד מכיסא הגלגלים, הושיפו אותו ביחד עם כל הכיתה, וכולם מחייכים והכל בסדר. אנחנו היינו בהרצאה הזאת לפני כמה חודשים, ואני משתף אתכם, אחד העובדים שלי, אביו על כיסא גלגלים, ובשמחות, כשהוא מביא את אבא שלו לשמחות, אז הוא מושיב אותו איפה שכל המשפחה, בראש השולחן, עם הכיסא גלגלים. האבא מתקשה בדיבור, אז הוא מסמן לו בשעה 10 על השעון שהוא רוצה ללכת. מההרצאה הזו, הבן שלו החליט לעשות שינוי, לקח אותו, הוריד אותו מהכיסא גלגלים לכיסא רגיל, איפה שהמשפחה יושבת. האבא לא רצה ללכת עד אחרי 1 לפנות בוקר. ואני מעלה את זה ומדגיש את הדוגמה הזו של חשיבה ופתרון של שירות. ולכן אני מבקש את ההתייחסות של חברי הפאנל לשאלות הבאות. מה הם מאפייני המפגש לחוויה חיובית ככל הניתן בנסיבות האלה עם המשפחות האבלות, שמגיעות במצב הכי קשה שלהם, שמגיעות ברגע הכי טרגי בשבילהם, ואנחנו צריכים לתת את השירות, וכיצד אנחנו יכולים לעמוד ברמות השירות המצופות מגוף שנותן שירות בשנות ה-2000. אני אפתח איזה רקע כללי והגע לנקודה שאתה ביקשת. אנחנו יודעים שבעצם הנושא שלנו, חוץ מהקטע של המחויבות החוקית והכל, אנחנו עובדים בשליחות, ומי שלא עובד בשליחות יכול למצוא את מקומו במערך הקבורה. ומי שטבע את המושג חסד של אמת, זה בעצם כשיעקב ביקש מיוסף, אנא תקברני במצרים, ועשית עמדי חסד באמת. אנחנו יודעים שבעצם הנושא של הקבורה עבר מהפכה בשנים האחרונות, בעצם בכמה נושאים מאוד מרכזיים, וזה חשוב מאוד לשיחה שלנו. אחד, פעם הייתה מורגלת מה שנקרא הלוויה משפחתית, שזה קרוב לבית, אם זה ביישובים, ממש מטר מהבית. רוב האנשים היו גם מתנדבים, סבתא שלי אפילו הייתה מתארת באיזה מושב בשרון. זה היה כל משפחתי, גם קבורת שדה, כל האלמנטים האלה מתאספים, ותכף נגיע למה שאני מתכוון. נושא חסד של אמת, אנחנו נפגשים בעצם עובדי הקבורה, ואני רוצה קודם כל להגיד יישר כוח לעובדי הקבורה, לכל ההנהלות שבעצם הם מתעסקים לדעתי באחד הדברים הקשים במדינת ישראל, ואני לא מדבר על רפואה ודברים כאלה בחירום, כי בעצם הם מגיעים בצומת הכי רגישה, גם מבחינה פיזית העובדים בשטח וגם רוחנית. מה שאני מתכוון, שבעצם פוגשים את המשפחה ברגע הכי קשה שלה, שהיא בעצם כועסת בסוגריים ובמרכאות על הבית חולים, על הגורל, על הכל, ובעצם נופלת בעצם על העובד של חברת קדישא או על האיש קשר, ומה שאפשר להגיד במרכאות, שלהוציא לקוח מרוצה מהנושא הזה,
זה מאוד קשה, אבל אנחנו מחויבים לפחות לעשות 100% השתדלות, ותכף אני אגיע לזה. בעצם יש פה עוד בעיה נוספת בכל המערך הזה, שיש ריבוי גופים שעוסקים בקבורה, ואני אגיד את זה כל עוד שאני בעזרת השם יכול להגיד, ואני לא מתבייש, צריך להקים רשות ארצית לקבורה, שתאגם את כל הנושאים שבקבורה, לקורת גג אחת, גם של ביטוח לאומי, גם של המשרד לשירותי דת, גם הקצאות קרקע, ותהיה כתובת אחת. כי היום הגופים אומנם מסוכרנים, ואנחנו משתפים פעולה במשרד הבריאות, אבל אם ניקח את הדוגמה של החפרים והאמבולנסים שעושים נזק תדמיתי לחברות קדישה, זה משהו עולם ומלואו, ויכול להיות שאחר כך גם שמעון ניגע בזה, אבל עובדים מול משרד הבריאות, זה נזק בלתי הפיך, שלך תוכיח שזה לא אנחנו. אני רק רוצה להגיע לנקודה, היום צריך לזכור דבר אחד, היום יש כ-30,000 נפטרים במדינה, וחברות קדישה מתעסקות עם מאות, ואם זה חברה קדישה תל אביב של 7,000 בשנה, אם זה חיפה, אני אומר, כל תלונה היא עולם ומלואו, אבל צריך גם להבין את הפרופורציות. קודם כל אנחנו מטפלים ונטפל בכל תלונה בצורה, באפס סובלנות. אבל צריך להבין, בנפח של 30,000 נפטרים בשנה, זה משהו ענק. ואם ניקח שיש 5% פונים או דברים כאלה, אני אומר, צריך לצמצם את זה לאפס. מי שמרגיש שחוק בענף הזה, ואני חוזר וימשיך כמנטרה, לא יכול להיות בענף הזה. לכן הפתרונות הם קודם כל, מה שהובלנו עם הפורום, זה פעם ראשונה בהיסטוריה שפתחנו קורס להכשרה מקצועית לעובדי חברות קדישה, שזה גם הפן הנפשי, פן הפסיכולוגי, פן המקצועי, שהאדם שעומד מול המשפחה צריך לדעת איך לדבר. הוא יכול להיות קברן מקצועי, אבל אם הוא לא ידע לדבר עם החברת קדישה ולתת לה בשקיפות, המילה הכי חזקה פה זה שקיפות. ברגע שהמשפחה תדע שמוסרים לה את כל המידע, מדברים איתה בצורה יפה, אני חושב ש80% מהדברים ייפתרו. וגם אם באה משפחה, ואני יודע שיש פתיחות בזמן האחרון בחברות קדישה, שאם באה משפחה והוא לא רוצה להגיד קדיש, והוא לא רוצה לעשות קריאה, אבל זה לא נוגד חזיתית את ההלכה, אני יודע שהרבה חברות קדישה היום פתוחות לנושא הזה, ואני מעודד דברים כאלה, כי בעצם אם זה לא נוגד את ההלכה, לא צריך לעשות סיפור מכל דבר, ואם זה הספדים שהרבנות הראשית תראה, ככל שאנחנו נדע להיות יותר פרקטיים בדברים שאנחנו יכולים ופתוחים, אז בעצם אפשר לבוא ולקדם את הענף. נושא האחרון שאני רוצה לגעת, אין ארוחות חינם. אם בעצם העובד לא ידע שיש לו תנאי שכר נאותים, יהיה לו הכשרה, תקן מסוים, מסלול קידום, עם כל הכבוד להרצאות שלנו, הוא לא ילך עם זה הביתה. ואם אנחנו רוצים לפחות למנוע תופעות של טיפים או כאלה או אחרים, שאני יודע שברוך השם במערכת הקבורה אין את זה, יש מחרים, ולכן יש חוק כרגע על השולחן של למנוע את נושא המחרים של בתי עלמין, וברגע שיהיו אנשים, החברות קדישה עם תגי זיהוי ועם תלבושת, זה ימנע מאוד את הזה, לפחות ידעו מי מדבר, וכשמישהו בא לבקש ממנו כסף, הוא ידע שזה סתם חפר, ולא יחשוב אחר כך שזה חברת קדישה. אז אני אומר, זה בידיים שלנו. וגם האוצר, ואני לא מתבייש להגיד פה, צריך להבין שאין ארוחות חינם. אם דורשים צפיפויות מחברות הקדישה, צריך לשים את היד בכיס העמוק. אי אפשר להפיל על חברה קדישה, להקים צפיפויות, וגם לגבי הצפיפויות אנחנו נלחמנו 6 שנים, ואני הובלתי מאבק שהצפיפויות תהיו סבירות. אי אפשר להעביר משפחה שהיו נוהגים לקברת שדה פתאום לקומה רביעית. אפשר לשים גלמודים, אבל צריך לעשות את הצפיפות כמו שצריך בצפיפות, אבל גם לעשות את זה אנושי. אי אפשר לבוא לבקש מזקנה, לבוא להזכרה ולבקש אחר כך סליחה על הביטוי שאולי הם גנבים לדיקטנר. אנחנו צריכים לבוא ולהיות אנושיים. אפשר גם לשלב בין הצפיפות לבין כבוד המת. תודה רבה. מה שאנחנו מתכוונים בנושאים של הביטוח הלאומי זה לעזור כספית במה שניתן להגדיל או לתת שירותים נרחבים בנושא של קבורת נפטרים, וישנם כמה נושאים שעדיין לא נפטרו ולא טיפלו בהם, כמו למשל נושא של פינוי נפטרים מחוץ לכותלי בתי חולים, העברות מעיר לעיר וכדומה, ואפשרות מניעה מכל מיני גורמים נוספים שמכפישים את חברות קדישה, כל מיני אמבולנסים פרטיים כאלה או אחרים וכל מיני מאכערים שמסתובבים בכל מיני מקומות שהם הבעיה של חברות הקדישה בקטע של תדמית השירות. אז אם אנחנו נפתור את הנקודות האלה, שם נצליח לתת שירות הרבה יותר טוב,
וגם ללא עלות. שאלת שיפור השירות והתדמית היא שאלה מורכבת, אבל אני חושב אני לוקח פשוט דוגמה שאני מכיר קצת מקרוב, זה דוגמת קדישא תל אביב. כדי לשפר שירות, קודם כל צריך דבר פשוט, צריך לרצות לשפר את השירות. וכשיש את הרצון הזה, אני חושב שיש המון כלים היום שכבר ידועים שניתן לעשות. אני אתן לכם דוגמה פשוטה. בתל אביב, בקדישא תל אביב, הכניסו לדוגמה סקר שביעות רצון באופן קבוע סיסטמטי לאחר כל תהליך של גבורה, ככה שקודם כל הם מקשיבים לציבור שלהם באופן רציף, מדיד לאורך זמן כל השנה. יש מה שנקרא משוב חוזר מהמשפחות, זה אחד. 2, יש אתר אינטרנט שאפשר להפעיל, ואנשים במיוחד שהם חילונים שלא מכירים את הנושא, דורשים מידע, והמידע הזה צריך להיות אליהם נגיש, לכן אתר שמספק מידע זה דבר מאוד מאוד קריטי. דבר שלישי, זה בעצם חוץ מהכשרת העובדים שהיא מאוד קריטית, ואין ספק שהעובדים הם הממד הקריטי פה מבחינת מתן השירות, ולכן צריכים להתבצע הכשרות בעניין. אני קורא לעניין הזה באופן מקצועי מה שנקרא מודל של ניהול רגשי, מעבר לאלמנט הטכני שהחברות מאוד מאוד יודעות כן לבצע בצורה טובה את הפעילות שלהן. אני חושב שצריך לתת את הדעת על ניהול רגשי מול המשפחות ומול הקליינטים. ודבר אחרון, אני חושב שיש חשיבות גדולה להבין את הנקודה הבאה. צרכן, מתי הוא מתעצבן הכי הרבה? כאשר יש לו ציפייה מסוימת והוא מקבל שירות בצורה אחרת. אנחנו צריכים לסנכרן את הציפייה של הישראלי הרגיל הממוצע עם המציאות שהוא הולך לפגוש בתהליך גבורה. אם נסנכרן את הציפייה הזו, רמות התסכול ירדו פלאים והשירות שלכם יתפס הרבה יותר טוב. עכשיו, של מי האחריות הזו? לדעתי, ממשלת ישראל על סוגיה, בין אם זה המשרד לשירותי דת, בין אם זה משרד הפנים, בין אם זה משרד הבריאות, צריכים להקצות כספים באופן קבוע כדי כן לבצע דיאלוג מול הציבור, הן ברמת הפרסום, הן ברמת יחסי הציבור, והן ברמת ההסברה, כדי שאנשים יבינו שנושא הגבורה הוא נושא של, תכן רק דוגמה, נושא גבורת סנהדרין, אנשים נפגשים מזה פעם ראשונה בעת המשבר המשפחתי שלהם. הם פתאום, מה שהם חוו, כמה שאתה דיברת, כגבורה בקהילה, בגבורת שדה, הם פתאום מגלים שזה כבר לא מתקיים כמעט, שזה מאוד קשה לקיים את זה. ולכן, בין הציפייה, שאף אחד לא מטפל בה, עוד לפני שבכלל יש נושא של גבורה, ופה הממשלה מאוד מאוד חשוב שכן תזרים לזה כסף, בין נושא להסביר לעם ישראל היום, את נושא התשלום, את נושא סוגי הגבורה, את נושא ההבדל בין חברות קדישא לחברות פרטיות, אם הממשלה תכניס יד לכיס ותסביר את העניין הזה, כל הזמן החברות בשטח ימצאו את עצמם מתמודדים ציפייה מול אכזבה. ולכן התפקיד שלכם לדעתי זה לא רק להטיל את האחריות אל השטח שהתמודדו בנושא השירות לבד, חייבת להיות חשיבה מערכתית גדולה של הממשלה בעניין, גם בנושא השירות. אני הגעתי לפאנל הזה מהמקום הזה של ההדרכה בקורס הראשון, הפיילוט, שהתקיים ביחידה ללימודי חוץ במכללת אריאל. אני חייב לומר, החוויה שלי עם העניין הזה, אני לא הכרתי את העולם הזה בשום צורה, חוץ מכמובן, לא עלינו קבלת שירות פה ושם, אבל פגשנו שם, האנשים שלי ואני, פגשנו אנשים בעיניי נפלאים, אנשים מחויבים, אנשים ערכיים, אנשים מלאי שמחת חיים אגב, באופן שאותי הפתיע, ומאוד מאוד למדתי ונהניתי במקום הזה, ואני, זאת החוויה האישית שלי. שירות, תראו, שירות זה לא המפגש, הוא מסתכם בסוף, אולי נראה לנו שזה המפגש בין האדם שקובר לבין המשפחה, אבל השירות הוא מכלול. עכשיו, אם אנחנו רוצים לטפל בשירות, אנחנו צריכים להרחיב את היריעה, את נקודת המבט שלנו.
בסדר? הוא מתחיל, אני לא יודע, יש שרשרת שלמה של מאיפה זה מתחיל, איפה זה מסתיים, מי כרוך, מי האנשים שמעורבים בתוך הסיפור הזה, איזה תהליכים קורים שם. אני מצטרף לנושא של צורך בהסברה הרבה יותר רחבה, הסדרה של מי עוסק בכך, איך עוסק בכך, יש הרבה דברים שאפשר לעשות, אבל התנאי הוא התבוננות מערכתית, בסדר? לא נקודתית. זה הדבר הראשון שאני חושב שחשוב להבין בתחום הזה, ומי שצריך רצון, אז צריך רצון ניהולי, זה לא רק רצון של הפרט, זה לא רק רצון של בן אדם להשתפר. הרצון של הבן אדם להשתפר יכול להיות מאוד נפלא, אבל אם המערכת לא בנויה לדבר הזה, זה לא יעבוד. הדבר השני בנושא שירות, שהוא מאוד מאוד חשוב, בפעם הראשונה שהתחלתי להתעסק בנושא הזה, אני יועץ ארגוני של 20 שנה בערך, אמר לי מישהו, תקשיב, כשאתה בא לדבר על שירות, קודם כל תבדוק איזה שירות מקבל נותן השירות. אוקיי? אני לא יכול לדרוש מאדם, או לבקש ממנו, לא לדרוש ממנו, לבקש ממנו לתת שירות מסביר פנים, אם הארגון שלו לא מסביר לו פנים. זאת אומרת, האדם שאיננו מקבל את הצרכים שלו, את ההתייחסות, את התנאים הכספיים, אז בוא, גם, אני חושב שהדבר הראשון שצריך לעשות בנושא שירות זה לבדוק איך אנחנו מנהלים את עובדינו, איך אנחנו מתייחסים אליהם, איך אנחנו ממלאים את צרכיהם, איזה כלים אנחנו נותנים להם כדי לתת שירות. זה כלל חשוב בנושא של שיפור שירות. הרבה הולכים לקצה, אני הולך רגע אחורה. עוד דבר אחד שאני רוצה לומר בשלב הזה, אני בטח אתייחס לעוד דברים בהמשך, יש בנושא של שירות של חברה קדישא, יש חסמים מובנים. תראו, הנותני השירות הם בהרבה מאוד מקרים שונים מהאנשים שמקבלים את השירות. שוני בלבוש, שוני בתרבות, שוני בשפה לפעמים. לתוך הסיפור הזה זה לא משהו שמתנהל בחלל ריק, נשפך לתוך זה תדמית, נשפך לתוך זה מה קורה בחברה מסביב. העסק הוא, יש חסמים שהם מעבר לכל מקום רגיל שבו היינו מדברים על נושא שירות, פה יש להם משמעות ונגיעה ועוד, מרחיב עוד את היריעה למי שרוצה לגשת ולטפל בנושא של שיפור השירות. אני מתחבר רגע לישראל במה שהוא הציג לגבי מה שקורה בחברה קדישא תל אביב, על הדף משוב, ויושב איתנו הרב דוד לוין, ומחברה קדישא נתניה, והוא בעצמו עושה את המשובים האלה. אז נשמח לשמוע. כן, שואלים איך עושים את זה, אז אני אגיד לכם איך עושים את זה. פשוט מאוד. זה לא תיאוריה, זו מציאות, זו אמיתי. אני קצת אספר לכם, אני הייתי ראש ענף נפגעים של חיל האוויר, הרבה מאוד שנים, וטיפלתי הרבה שנים במשפחות שכולות, וכאשר יצאתי לפנסיה, היה לי ברעיון, עוד כשהייתי בצבא, שיום אחד נצטרך לעשות דבר כזה באזרחות. אני הייתי מבקר משפחות שכולות, מטפל בהם, נמצא איתם בימים הקשים ביותר שהיו, ואמרתי שמגיע גם לתושבי העיר, ושאני גר לפחות דבר כזה, ואכן הצעתי את עצמי לחברה קדישא בנתניה, והרב שטיגליץ שלו פה, הרים את הכפפה, והיה מוכן לעשות את זה כפיילוט, כי זה דבר שלא קיים בארץ. והרעיון היה לבוא ולנחם. קיים בחדרה. קיים בחדרה גם. אם קיים אני רוצה לראות. זה לבוא באופן מסודר מטעם החברה קדישא. שימו לב, זה לא משהו וולונטרי, זה לא משהו שמישהו בא ועושה את זה בהתנדבות. אדם מגיע מטעם החברה קדישא למשפחה בשעה שיושבת שבעה ובא לנחם אותם. פשוט אחווה. אנשים בהתחלה לא קולטים, לא מבינים מה אני רוצה מהם, חושבים אולי אני בא למכור מצבות או קדיש או משהו כזה. הם מופתעים לראות שאין שום כוונת רווח מאחורי העניין הזה, אלא פשוט לבוא ולנחם את המשפחה. אני גם רב וגם עובד סוציאלי, ככה שאני יכול בשני הכובעים האלה לעשות זאת, ואני מוכרח לומר לכם שאני היום כבר עומד מעל 10,000 ביקורים בנתניה,
התגובות הן פשוט בלתי רגילות. אנשים לא מאמינים שיש שירות לאחר הקבורה, משום שהציפייה היא כמעט כלום. אנשים נכנסים, חושבים חברה קדישא באה לקבור. בא בן אדם בצורה מכובדת לבקר את המשפחה, לשבת איתם, גם לשמוע אם יש לה טענות כלפי החברה קדישא, וזה מאוד חשוב. אם יש לפעמים טענות, כדאי לשמוע מה רוצה, מה הקהל מדבר, על מה הוא מדבר. יש לפעמים שאלות, טענות, כל הדברים הללו עוברים לחברה קדישא ואנחנו עושים עם זה. והרעיון הוא בעצם האחווה והאפשרות למשפחה לטעון, לומר או לספר אפילו על הנפטר, מה הוא היה, מי הוא היה, אנשים רוצים לדעת. אני לא אעלה אתכם על הטכניקה, יש לי טכניקה מאוד טובה איך לעשות את זה, מי שירצה לשמוע יוכל לשמוע, אם תשאלו. אבל הרעיון העקרוני הוא שלא קוברים והולכים, אלא יש תמיד מקום שאפשר להעלות את הדברים, אפשר להעלות את הבעיות, אפשר לספר מהם החוויות שאנשים עברו במשך הקבורה, וזה פתח לשיפור. אם מדבר על שיפור השירות, זה השירות. ואני קורא לשירות הזה שירות בדחיפה. אנחנו לא צריכים לחכות שמישהו יצעק ויבעט, ואחרי זה יהיו בעיות, ואז יאמרו בואו נתקן, אלא בואו נעשה זאת קודם. אנחנו ניכנס למשפחה, נדבר איתה, נשאל אותה, נראה מה היא צריכה ומה הדברים שאפשר לשפר, ואנחנו נשפר. נעשה את זה אנחנו במקום שהם יעשו את זה. יישר כוח. אני מעלה את הדברים שגדי אמר, שנותני השירות צריכים לקבל שירות. ולכן אני מפנה אליכם שאלה, מהם הכלים שמשרדי הממשלה צריכים לספק לחברות הקדישא, כדי לאפשר את שיפור השירות למשפחות הנפטרים. ואני אשמח ששמעון אבון הכין לנו איזה מצגת, יראה אותה בהקשר הזה. בנושא של מתן שירות שחברות קדישא אמורות לתת, אני חושב שרמת השירותים שחברות קדישא נותנות זה איזה שירותים משרדי הממשלה מספקים, איזה אמצעים כספיים או אפילו הדרכתיים או טכנולוגיים בשביל לקדם את השירות לאזרח. למשל, מה המטרה שלנו? המטרה זה להעלות את רמת השירותים. היום, לצערנו, הרבה חברות פרטיות מנסות להיכנס לשוק הקבורה, כי הם חושבים שיש בזה כסף, אבל זה סתם מצג שם, אבל בסך הכל הם מנסים לתת שירות בתחרות מול חברות הקבורה, שאנחנו רגילים שזה חברות הקדישא. עכשיו, הנושא הזה משתנה עצם הזה שלמשפחות או למשפחות הנפטרים ישנם דרישות. הם רוצים יותר טקסי קבורה אזרחיים, רוצים השתתפות של נשים בהספדים או דברים כאלה, ואם יהיו חסמים כאלה שנוכל להתיר אותם ונוכל ליזום איזשהו מערך של מתן שירות הרבה יותר טוב בקבורת הנפטרים, אז פשוט החברות קדישא פשוט יעלו על איזשהו גל שהוא יגדיל או יתרום לתדמית הרבה יותר טובה. למשל, אם נשנה את נושא חקיקה בארץ בנושא הקבורה, נוכל תמיד לתת שירות טוב יותר, פיתוח של שיטות קבורה חדשות, ולאו דווקא לנושא של פיתוח ברמה של קבורה רבודה, אלא פשוט להתייעל במתן שירותי קבורה טובים יותר, תוביל את החברות קדישא לתודעה ציבורית שיוכלו לתת שירות טוב יותר. הנגשת מידע, זה מאוד נורא חשוב. חברות הקדישא, ככל שינגישו מידע יותר מהר למשפחות הנפטרים, והם ידעו לקראת מה הם הולכים, מה מותר להם, מה אסור להם לגבות, ואז יהיה להם יותר קל לדעת איפה נמצאים. למשל, הדרכות, מידע במחשבונים, באינטרנט, בעלונים, בכל מיני דברים כאלה יכולים לתת. דוגמה אחת שיכולה להיות של הנגשת מידע בצורה טובה, זה להציג את כל שיטות הקבורה, למשל, כחובה לדעתנו. אנחנו מציגים את זה כחובה, שכל אזרח ידע בדיוק בצורה מדויקת איזה סוגי קבורה קיימים בתוך חברת קדישא, והוא לא צריך לקבל את זה
בצורה נורא קשה כאשר הוא יודע שחבר שלו קיבל מידע אחר ואצלו הוא קיבל מידע אחר וישנה התרעמות די קשה. אז חובה להציג בפניו את כל שיטות הקבורה למשל הקיימות, וזה חלק מנתינת שירות. אנחנו במוסד מנסים לשפר את השירות של תשלומי דמי הקבורה לחברות הקדישא, ואנחנו מפתחים בימים כאלה מערכת אינטרנט שאפשר להגיש תביעות גם דרך קבצים וגם באופן ידני, כאשר כל המידע שבידי המוסד לביטוח לאומי יימצא על האתר, ורק החברה שמגישה את התביעות תוכלנה לראות שם את ההסכמים, את המכתבים, את הקבצים שלהם, את כל מה שיש לנו בתוך המחשב המרכזי. הם יכולים לראות את זה באתר האינטרנט בצורה מסודרת, כנ"ל יכולים לקבל מידע לניידים וכו' וכו'. דבר נוסף לאזרח. האזרח מקבל, יש לנו מערכת סימולטור שהיא עובדת גם באתר האינטרנט וגם במכשירים הסלולר, בשביל לקבל את הנושא של איזה חברת קדישא רשאית לטפל בו ללא תשלום, איזה זכויות יש לו, כמה זה עולה לו להעביר נפטר ממקום למקום, כמה עולה לאחסן נפטר, וכל מה של המידע שצריך להעביר לאזרח בטרם שהוא ניגש לחברת קדישא, אפשר לקבל את זה בצורה מסודרת ומדויקת, והיא בדרך כלל כמעט כמו שרשום בחוק ברמה הפרטנית. דברים נוספים שאנחנו עכשיו מכניסים לתוך המערכת, מאחר ויש לנו בעיה מאוד קשה של נפטרים שמבקשים קבורה אזרחית או נפטרים לא יהודים, אנחנו בימים אלה לפני כשבוע כבר העברנו בכנסת איזושהי הצעה לממן את העברתם של אנשים שרוצים קבורה אזרחית וקבורה לא יהודית לבתי עלמין שכן מוכנים לקלוט אותם כאשר הקבורה ללא תשלום. אנחנו נממן את העברה ממקום הפטירה, מעיר לעיר, למקום הקבורה שלהם במקום אחר, ואנחנו נממן את העברה הזו. זו דוגמה שיכולה לתת פתרון. נוסף, בשביל לעודד את הקבורה הרוויה עם הפחתה לפי תקנה 9, מי שמכיר, מי שלא מכיר, בסך הכל הכללי באים ומטיבים עם הנושא של הקבורה הרוויה. אנחנו לא נתחשב באותם מקרים שנגבו תשלומים בקבורה רוויה, ולכן זה מותיר בידי החברות הקדישא עוד כסף לנושא של פיתוח שטחי קבורה. הדברים המרכזיים שאנחנו כרגע נשארים לנו לטיפול, שאנחנו אמורים לפתור אותם, למשל זה נושא של העברת נפטר. אנחנו רוצים לבדוק אפשרות לממן העברת נפטר ממקום הפטירה כלשהו למקום הקבורה. כלומר, יכול להיות אדם שקיבל שירותי רפואה, למשל בחיפה, בגלל שאין במקום מגוריו אותם שירותי רפואה, נוכל לממן את העברה שלו ממקום הפטירה למקום הקבורה. זה כולל האמבולנסים הפרטיים, שמעון? אנחנו לא מדברים על האמבולנסים פרטיים, אנחנו מדברים שאנחנו נממן את זה דרך החברות הקבורה. כאשר נגיע לזה, נסביר את זה. נושא נוסף שהוא בעייתי זה פינוי נפטר, כאשר נפטר מחוץ לכותלי בתי חולים. גם לזה אנחנו הולכים בימים אלה למצוא פתרונות. כרגע אנחנו לא יודעים לאיזשהו פתרון סופי שיהווה נדבך, האם זה יהיה דרך מד"א, פינוי כל אדם שנפטר בבית או מחוץ לכותלי בתי החולים יפונה לאחסון בבית החולים הקרוב במימון המוסד. עוד דברים חשובים שאנחנו חושבים שנכון לעשות, זה נושא של רפורמה בכל חוק שירותי הדת היהודים, לאגם אותו בצורה כזו שיכלול את כל השירותים שהם חברות קדישא רשאיות לגבות ועל איזה שירותים, ורק אותם בפיקוח של המשרד לשירותי דת. והדבר הכי בעייתי כרגע זה שאין לנו מוקד ארצי שבו אפשר לאתר סך הכל איפה אדם נקבר. יופי. לצערנו, אם המוקד הזה יוקם בשיתוף עם הפורום ובשיתוף חברות הקדישא, כל חברות הקדישא, נוכל לפתור את הבעיות. תודה רבה. מה ששמעון מתייחס אליו זה למוקד שכרגע עובדים עליו בשיתוף עם המשרד לשירותי דת. אז אנחנו נשמח לשמוע מה המשרד מקדם. בעיקרון אנחנו שמחים שביטוח לאומי גם כן, כמובן כאחד שהוא מממן את גופי הקבורה, נכנס לדברים של הרפורמה, אבל מי שבעצם הוביל את הרפורמה של
בחוק שירותי הדת זה המשרד לשירותי דת בשנה וחצי האחרונים, ואני מקווה שבאמת ביטוח לאומי ימשיך לשתף פעולה בנושא הזה. גם בנושא קביעת תעריפים אחידים לשירותי קבורה, יש צוות של האוצר במשרד שירותי דת על מנת לקבוע תעריפים אחידים לחלקות חריגות בבתי עלמין סגורים, כי זה גורם מאוד מאוד בעיה של סטיגמה, שבא מישהו ורוצה לרכוש קבר ואומרים לו 80,000 שקל ובחלקה הזאת 20,000 שקל, והחלקות חריגות מפוזרות בכל מיני מקומות ולא מסומנות. זה פתח לתדמית, וכמה שנגיד לא וכן זה תדמית. את נושא המימון האוצר באמת צריך להשלים את זה, אבל לא יכול להיות שלא יהיו תעריפים אחידים בכל בתי עלמין, ואנחנו נפעל כמו שפעלנו לעשות את זה. זה דבר מאוד מאוד מרכזי, כמו שאמרתי בתחילת דבריי, השקיפות, ברגע שיש שקיפות, אז לא יצטרך הרבה לדבר עם המשפחה, אבל ברגע שבן אדם בא ויש על הלוח את כל הנתונים, מה מגיע לו ומה לא מגיע לו ומה בכסף, ואיפה חלקה חריגה ואיפה חלקה שמורה והיא מסומנת, ולא שזה לא מסומן ופתאום אומר לו, תראה פה אם אתה הולך מטר ימינה זה 80, אם מטר שמאלה זה 200, אז כמה שנעשה פרסומות זה לא יעזור כלום. חוץ מזה שהמשרד עשה קמפיין, ובעזרת השם אנחנו נחדש אותו. לפני שנה וחצי דניאל בר הדובר והמשרד עשו קמפיין לעידוד הקבורה הרוויה ונושא סנהדרין, שזה היה משהו ותיק, אז אנחנו נעשה את זה, כי כמו שאמרתי קודם, להעביר משפחה מקבורת שדה בבת אחת לקומות זה בעיה, אז אנחנו נמשיך את ההסברה הזאת, אבל צריך להבין שיש מצוקת קרקע, אבל צריך למצוא את עמק השווה. כי גם פעם, אם מישהו היה נפטר בבת ים, היה נקבר בבת ים או בחולון, היום הוא נוסע לירקון ויכול להיות שהמרחקים יגדלו. אבל צריך לעשות את הכל בטוב טעם ולהסביר למשפחה. עכשיו, גם הנושא של ההכשרה במורשת בנימין, אנחנו היינו, אני לא רוצה להגיד שאני הצעתי את הנושא לעשות את לפני 6 שנים יחד עם אורית והפורום, שבני 10 נרצח, אבל לא הבנתי כאדם שבא ממערכות, מהצבא, מזה, איך יכול להיות ענף כל כך חשוב ורגיש בלי הכשרה. אז לכן פתחנו את העניין של מורשת בנימין, שבעצם זו הכשרה בסיסית לחברות קדישא, גם נפשית, גם שירותית, כי עם כל הכבוד, היום זה שירות ללקוח. תגידו מה שאתם רוצים, יש מוכר ויש לקוח. זה נראה לא טוב, אבל הדוגמה של חברה קדישא נתניה, זה לצאת מחוץ לקופסה. זה ללוות את המשפחה, ואני הייתי מתחיל עם זה עוד יותר. אני הייתי מציע לחברות קדישא גדולות, לקחת סופרוויזרים כאלה, שלא תמיד חייבים להיות גם דתיים. כי ברגע שמה לעשות, יש ציבור שרואה כפות השטריימל, למרות שזה מסירות נפש גדולה, יש לו סטיגמה. אז יכול להיות שאם תיקחו סופרוויזר כזה, איש מקצוע, גם דתי או לא דתי, בחברות מסוימות, שהוא ילווה את החברה מהרגע קבלת הטלפון, עם שיתוף פעולה של מחלקת הרווחה של העירייה, אני חושב שהיום, בשנות ה-2000, צריך לתת שירות למשפחה, ובעצם לנטרל את הבעיות של המשפחה, ולא, כמו שאומרים, קוברים והולכים. זה נגמר הסיפור הזה. אז לכן צריך למצוא את הדברים הבעייתיים ולא לפזר סיסמאות. וכמו שאמרתי, צריך להשקיע בהון האנושי. ההון האנושי במערך הקבורה הוא 90% מההצלחה. אם עובד חברה קדישא לא ירגיש הוא בעצם החזית, ויקבל את השכר ואת התנאים ואת הרענונים ואת ההפסקות כשהוא צריך את זה בשביל לחזור לא שחוק, זה לא יעזור כלום. לכן אני אומר, צריכים להשקיע בהון האנושי, כי זה העתיד שלנו. תודה. תודה רבה, אבל אתה יודע, נגעת בעניין של התדמית, יצחק, ויש את העניין של הביצה והתרנגולת, בסדר? מה הביצה, מה התרנגולת? האם שיפור באיכות השירות יביא לשיפור התדמית, או שפעולה לשיפור התדמית תביא לשיפור השירות? תראה, אני באתי גם מהמערך הצבאי, ואנחנו יודעים שבמערך הצבאי צריך ללכת משני הכיוונים, כדי להיפגש באמצע. צריך ללכת גם בקטע של קידום השירות, וגם בקטע של שיפור התדמית, וזה ייפגש באמצע. אם אתה תשקיע באנשים, תשקיע בשקיפות, תשקיע באחידת מערכות שלא חברה קדישא גובה תעריף אחר ועל משהו אחר. באמת, עם הסימולטור של ביטוח לאומי זה יעזור מאוד למשפחות, וגם הדפי מידע שאנחנו מפזרים בבתי חולים במד"א זה יעזור. אז אני חושב שזה ייפגש באמצע, ואין לנו זמן לחכות אחד לשני. צריך ללכת משני הכיוונים וניפגש באמצע. לכן, גם הביצה והתרנגולת צריך להתחיל בשני הצדדים בשיא האנרגיה. אתה יודע שהתדמית שלנו בעייתית בחוץ. אנחנו נותנים, רוב הציבור שיושב פה זה ציבור חובשי כיפות,
ומקורבים ויודעים למי לפנות נקרא לזה, אבל אנחנו משרתים 90% מהציבור שהוא לא חובש כיפה, בסדר? ושם העניין. אוקיי, קודם כל אני מסכים איתך, עם יצחק, שצריך לעבוד במקביל בשני הכיוונים. זה לא שאלה של ביצה ותרנגולת, זה שאלה של לטפל במשוואה משני הצדדים. אז נעזוב את הביצה וצריך לגשת לעבודה משני הצדדים. אבל מה שחורה לי כל הזמן מהניסיון המקצועי שלי, שתמיד הממשלה על משרדיה תמיד דוחפים את זה לדרגות השטח עד שהם זזים, עד שהם מבצעים דברים, ובינתיים הם שולחים את אנשי השטח להתמודד לבד עם כל התופעות. אז זה נחמד לבוא ולהגיד, תעשו הכשרת עובדים, או תעשו קידומים, זה הכל נפלא להגיד, אבל זה מאוד מאוד קשה אם הממשלה, אחד, לא מתקצבת, שתיים, לא תומכת בפרסום מקדים, שלוש, די בורחת מכל העניין של לתקצב את נושא של עלויות הגבורה, ומה שקורה הרבה פעמים, מה שאני מבין, ואני לא מומחה לעניין של הגבורה עצמה, אבל מה שאני מבין שהרבה פעמים הגבורות שדה צריכות לממן את הפעילויות האחרות השוטפות של גבורות הסנהדרין וכדומה. אז אני חושב שהממשלה הגיע הזמן שתאגם משאבים, ולא ייתכן שהבן אדם, האיש בקצה, בין אם חברה קדיש או בין אם המשפחה, צריך להתעסק גם עם הביטוח הלאומי, גם עם משרד הבריאות, גם עם בית החולים, זה בלגן אחד שלם. אז קודם כל שהממשלה תיקח על עצמה להשתפר בעצמה, זה אחד. שתיים, אני חושב שהוא צודק. שתיים, גם בנושא התדמית, זה נכון שאנשים נמצאים בחזית והם האנשים הקריטיים לגבי התדמית, אבל תדמית נוצרת משפה, וכיום אין שפה, אין דיאלוג, לא מדברים על אותה שפה, לא המשרד שלכם עם הציבור הכללי החילוני או המסורתי, וגם לא דרגי השטח. אז אם צריך ליצור שפה שלמה של מסבירת פנים, אז היא צריכה להיות הן בדרגת השטח, והן גם בדרגה הממשלתית. הצד השני של המשוואה זה הממשלה, והיא חייבת לתקצב באופן קבוע, כמו שאמרת בנושא הגבורה הרוויה, היא חייבת לתקצב לא פעם בשנה וחצי, כי פעם בשנה וחצי זה לא דיאלוג, זה להגיד לציבור פעם אחת, הנה אני ואז להיעלם. אנשים לא חיים את התחום הזה, הם מפחדים מהתחום הזה, הם מדחיקים את התחום הזה. אם המשרד, אני רוצה לתת לכם דוגמה, תסתכלו את מהפכת המחזור שהשקיעו משרדי הממשלה, משרד לאיכות הסביבה, כשהיה גלעד ארדן שר. בשנה הראשונה הוא הוציא 20 מיליון שקלים רק על פרסום למחזור, אוקיי? בשנה אחת. כמה מוצאים כל המשרדים השונים שמטפלים בעניין הזה בנושא של הסברה לציבור לגבי כל העולם החדש הזה שנקרא גבורה רוויה, תעריפי תשלום וכל העניינים האלה. אני חושב אפילו לא 10% מזה. לא רוצים לגעת בזה. חייבים לגעת בזה. אם לא ייצרו דיאלוג מלמעלה, תהיה בעיה בדיאלוג למטה. וזה מה שהממשלה לא מבינה והיא חייבת לטפל בזה. גדי, אתה היית עם האנשים בשטח, זאת אומרת, היית במשך שנה עם האנשים. מה מהשטח? אני אגיד כמה דברים קודם על נושא של תדמית ושיפור שירות, כי זה בעצם העניין. אני חושב שזה תהליכים שמזינים אחד את השני, זה לא תהליכים מנותקים. התדמית משפיעה על השירות הנתפס, והשירות כפי שהוא מתקבל משפיע על התדמית בסופו של דבר. אז אני מקבל לחלוטין את דבריו של יצחק, שצריך ללכת בשני הצירים במקביל, לא יודע אם להיפגש באמצע, אבל להיפגש למעלה יותר. יש עניין אחד שאני ככה כל הזמן חושב עליו, אני חושב שבעניין של התדמית, התחום הזה הוא כל הזמן בהתגוננות. כל הזמן מותקף וכל הזמן בהתגוננות. עכשיו, אני גם בא מהצבא. הייתי הרבה שנים בצבא, ואני חושב שצריך לעבור מהתגוננות להתקפה. מרגע כל הזמן להתנצל וכל הזמן להסביר, לטפל בתקלות או אני לא יודע מה, למגמה של התמודדות אקטיבית, בסדר? הסדרה, כל מה שאתם אומרים פה הוא נפלא. לקחת את זה באופן מערכתי. לייצר הסברה מתמשכת, לייצר סטנדרטיזציה, שכולם יקבלו אותו דבר וידעו מה הם מקבלים, ידעו למה לצפות. אני חושב שאחד הדברים, אני אתן לגדי רגע להמשיך, שאנחנו, כפי שאתם רואים היום נמצאים פה, הפורום מנסה להוביל את העניין שכל חברות הקדישא ייוצגו ביחד.
וזה אחד הדברים שמגיע לפורום כל הכבוד, כי הוא מנסה להוביל את זה, ואפרופו בגלל זה הוועידה, כדי לשמוע את כולם. סליחה, גדי בר. דבר אחרון, שאלת, תראה, בסופו של דבר, גם פעילות של האנשים, זאת אומרת, השירות הנתפס והתדמית מושפעת כמובן על ידי איך אנשים פועלים. אז אם בסופו של תהליך מגיעה משפחה ופוגשת או את החאפרים, או אפילו עובד של חברה קדישה שבקונסטלציה כזאת או אחרת, איכשהו עניין של כסף נכנס לשם, לא משנה מה אתה תבנה קודם, לא יעבוד, זה לא ייקח. זה מה שישאר לאנשים בראש. אגב, אבל רוב החוויות הן חוויות טובות. אני לא יודע, זה מה שאני ככה פגשתי בתחום הזה. רוב חוויות המפגש של האנשים עם חברה קדישה הן חוויות חיוביות. יש הרבה מאוד חוויות חיוביות. אבל מה יוצא בסוף? הדברים הפחות נעימים, זה נשמע תמיד יותר טוב בתקשורת, לא? מה? זה נשמע יותר טוב בתקשורת, הדברים הלא נעימים, מאשר נכון, הדברים הטובים. אבל קודם כל צריך להבין את זה. השירות שנותנים, היחס למשפחות. נכון. אני רוצה לחזק אותך, כשהתחלנו לעשות את המשוב המדעי בתל אביב, אני הופתעתי, באמת מה שאתה אומר, אני ציפיתי למשהו יותר שלילי. ומה שראינו, שהם מקבלים ציונים מאוד מאוד חיוביים, דווקא המשפחות שדגמנו אותם עד חודש מהאירוע שבו נגבר, וזה מדהים מה שאתה אומר. ולכן, בנושא התדמית, יש המון השפעות חיצוניות שלא קשורות לחברה קדישא, או לא קשורות לשירותי הדת, שכן משפיעים. במיוחד בנושא של, אתה יודע, תדמית החרדים, תדמית הנושא של נושא הכסף וכדומה. זה השפעות חיצוניות שלא קשורות בכלל למה שאתה עושה. ישראל, הם פוגשים אותם בברית, הם פוגשים אותם אחרי זה בבר מצווה, הם פוגשים אותם אחרי זה בחתונה, והם נפגשים איתנו בסוף בקבורה, אין מה לעשות. וחלק מהעניין זה לשפר את השירות כדי שההסתכלות תהיה אחרת. ולכן אני אשאל את הרב דוד, למה אתה חושב שחברות הקדישא שעוסקות במקצוע, לפי דעתי הקשה ביותר, עם הרגישויות הכי גדולות, לא מוערכות מספיק? תמיד יש עליהם חוות דעת שלילית, כמו שאמר גדי, למרות שהוא רואה שזה מצב אחרת לגמרי. נכון, קודם כל, התדמית של חברה קדישא היא תדמית שלילית הרבה מאוד שנים, וכדי לעקור את זה צריך לעשות המון פעולות. וכל דבר קטן שאפילו לא קשור לחברה קדישא, הוא למעשה נקשר לחברה קדישא. ואם בא איזשהו חאפר שנמצא שם, אני יודע, בבית קברות, לעשות הזכרה נניח למשפחה, לא מכירים אותו, לא יודעים מי הוא בכלל, אבל המשפחה רואה אותו כאיש חברה קדישא. למה? כי הוא נמצא בבית הקברות. ואם משהו לא בסדר, אז החברה קדישא לא בסדר. ולכן, כמובן שזה סיפור לא פשוט, אבל עם עבודה מאומצת וסזיפית, כמו שפה, אנחנו רואים שינויים מרכזיים, עם הסברה מאוד טובה ואינטנסיבית, זאת אומרת, לא לרדת, כל הזמן להסביר, להערכתי הדברים האלה יפחתו, ובעיקר אני מדבר גם על נושא הזה של תרבות הדיבור. אני מדבר על תרבות הדיבור, ואלו הדברים, חלק מהדברים שאני זיהיתי בשטח, ובאמת עשינו הרבה מאוד שיפורים בעניין הזה. כשאדם מגיע לחברה קדישא, הוא נכנס למפגש הראשון עם הפקיד, אז השאלה היא, מישהו אמר לי, הוא שאל אותי, כן, מה אתה רוצה? מה אני רוצה? אני באתי לרקוד איתך. מה אני רוצה? בן אדם מגיע למשרד של חברה קדישא, מה הוא רוצה? ולכן עצם העובדה שהוא שואל אותו שאלה כזו, זה מיד מקפיץ אותו. אפשר לשאול את השאלה, במה אני יכול לעזור לך? שימו לב, אותו דבר, שאלה בצורה אחרת, ופה הבן אדם נפתח אומר, הנה הבן אדם שיושב מולי, הוא בא לקראתי, הוא בא לעזור לי. בוא נראה מה אני יכול לעשות בשבילך, ואז כל הדיאלוג לאחר מכן הוא כבר נראה אחרת, כבר הכל שונה. ולכן תרבות דיבור זה אחד הדברים החשובים שאנחנו צריכים לאמץ לעצמנו, וכמובן להסביר שוב לקהל שהחברה קדישא אינה מעורבת בכל הדברים שכמו שאמרת אתה, שמעון, כמו שאתם אמרתם, שכל החאפרים למיניהם שמסתובבים בשוק ואין, אני לא יודע, צריך למצוא את הדרך איך להוריד אותם. כל מיני מוכרי שירותים שאף אחד לא מכיר אותם. צריך אולי להטמיע שחברה קדישא נותנת את כל השירותים ללא עלות גבוהה, ואפשר לקבל מהם הכל, רק תפנו אליהם.
אל תפחדו לפנות לחברה קדישא, כי ישנם כאלה שהם פשוט נרתעים, הם לא רוצים לפנות לחברה קדישא, כי מי יודע מה יקרה לי כשאני אכנס לחברה קדישא. אפשר להיכנס לחברה קדישא, אפשר להיכנס למשרדי חברה קדישא, ולקבל שירות טוב ומסביר פנים, כי אז המון חפרים מסביב ירדו, פשוט ירדו, וההשמצות על חברה קדישא פשוט תפחתנה. שמי מחלוף עקיבא, ואני יושב ראש חברה קדישא הספרדית בחיפה. אני מעריך את כל מה שהפאנל המכובד אמר, אבל אני רוצה להדגיש דבר שלעניות דעתי, זה בראש ובראשונה תדמית חברות הקדישא היא בשפל המדרגה, והיא לא נובעת מכל מה שאתם אמרתם, וכל מה שאמרתם כבודכם במקומו מונח, היא נובעת אך ורק ממצוקות מקומות הקבורה, וכשבאים לרכוש מקום קבורה אומרים להם 30 או 40 אלף, וזה מלווה את התדמית של כולם שמגיעים, זה המפגש הראשון עם אנשי חברה קדישא. השאלה שלי היא, מה עושים כדי לא ללכת לבנייה בקומות, כי זה מייקר את מקומות הקבורה, ואם נלך למקומות קבורה בקבורת שדה כמו שאבותינו עשו, התדמית של חברות הקדישא תלך ותגדל, ובנוסף למה שאתם אומרים פה. יצחק, בבקשה, אני חושב שזה אומנם מה שאני יודע, באולם הסמוך אלינו מתנהל דיון בדיוק על נושא צפיפות הקבורה, עלויות וזה, אבל מאחר שאני פה, המשרד בעצם, הייתה החלטת ממשלה שבגלל מצוקת הקרקע במדינה הולכים לקבורה רבודה. המשרד 6 שנים נלחם בצפיפויות, והיו גם חברות קדישא שרצו ועשו צפיפויות מאוד גבוהות שאנחנו לא רצינו אותן, מסיבות כאלה ואחרות. אנחנו התחילו לדבר על 2000, אנחנו 6 שנים לא אישרנו, זאת אומרת לא הסכמנו להיות בתוך העניין הזה, והגענו להסכמה שזה בסביבות בין 700 ל-900. עכשיו, גם ה-700 ו-900 יש על זה דיונים כרגע, והגישו הפורום ונתנו גיבוי שביקשנו בשני תנאים. קודם כל, שאפשרות שרוב הקבורה תהיה במכפלות בשיטות כאלה ואחרות. דבר שני, שהאוצר, כמו שאמרתי קודם, ישים יד ויוצאים מהכיס, כי אם אומרים קבורה בחינם, אי אפשר להפיל על חברות קדישא עלות כזאת גבוהה. לכן צריך לממן גם את הקבורה הרבודה במכפלות, ואנחנו תומכים בזה ואנחנו נאבקים מול האוצר, ואני אומר שאפשר לאזן בין מצוקת הקרקע במדינה לבין כבוד המת, וככל שזה תלוי בנו נעשה את זה בעזרת השם. כל הכעס על חברות קדישא זה רק בגלל סיבה אחת, ואני מסכים פה עם עקיבא. אם נותנים למסכנים ולעניים קבורה בכוכים ולעשירים קבורת שדה, מכאן מתחיל שורש הרע. אתם המג"דים, אתם נמצאים בשטח, אתם חוטפים את כל הריקושטים. לא ראיתי אף אחד מהמתכננים שהוא חתם צבא שהוא מוכן להיקבר בכוך. תסלחו לי גם עולם הרבנים, לא ראיתי שום רב שהתיר את קבורת הכוכים שלאחר 120 שנה הוא מוכן להיקבר שם. כל מי שאוכל אותה זה חברה קדישא, שהם עומדים בפני הציבור. חבר'ה, תפסיקו עם הצפיפות, הבדיחה הזאת. תפסיקו עם זה. קבורת חינם, אל תיתן להם כוכים, תן להם קבורת שדה, קבורת חינם. וזה כל הכעס. ושאתה אומר להם קורס זה בחינם, קבורת שדה תשלם, לא יעזור כל היועצי התקשורת פה. שום דבר לא יעזור. תשנה את זה, תבטלו את זה. אל תגידו אין שטח, יש מספיק שטח. תודה רבה. אני אשמח. אני רוצה התייחסות קצרה לעניין הזה. אני מבין שהנושא הזה הוא טעון וקונטרוברסלי מאוד מאוד מאוד. אני רק רוצה שאלה קצרה. האם התדמית של חברת הקדישא לפני הסיפור של קבורה רוויה היה אחר? יותר גרוע. לא יודע, לא, אבל אני רק יכול לומר לכם מהשטח, אני יכול לומר לכם שזו אחת השאלות הנפוצות ביותר של המשפחות כלפי החברה קדישא. הם הרי לא יודעים שזו החלטת ממשלה או לא החלטת ממשלה, מדוע קוברים מקומות, אנשים שואלים איך נשים שם את הזר, מה קורה שם, האם זה מעפר באת ולעפר תשוב, המון שאלות שמתעוררות. דהיינו, אני מוכרח לומר לכם, בצער, מהשטח אנשים בועטים. השאלה עד מתי זה יהיה וכמה זמן אפשר יהיה לעמוד מול זה, משום שהקהל, הציבור, יש לפעמים מצב שאנשים מוזילים מכיסם עשרות אלפי שקלים כדי לקנות איזשהו חלקת קבר שזה יהיה בתוך האדמה ולא להיקבר למעלה, וזה באמת בא מהשטח, ואתה צודק מה שאתה אומר. השירות הוא חשוב, נכון? ודאי. צריך לממן אותו. צריך? לממן אותו. מי שקובע את המימון זה משרדי הממשלה. מדוע יש הפרשים
בתעריף שמשלמים ביטוח לאומי מחברת קדישה לחברת קדישה, כי הלא אותם האזרחים משלמים עם אותם מיסים בכל הארץ. הממשלה היא רק מדפיסה כסף, היא לא מייצרת את הכסף. מי שמייצר את הכסף זה האזרחים. הממשלה לוקחת את הכסף מהאזרחים, היא צריכה להחזיר אותו לאזרחים, ולכל האזרחים בכל מקום בארץ באותה רמה. קרקור לא צריכה לקבל 4,000 שקל ותל אביב 13,000 שקל. חלקות קבורה, חלקות... למה חלקות... אני מסכים. שאלה. למה חלקת... אמרת, שאלת. לא, עוד אחד. למה חלקת קבורה בקרקור 3,600 שקל, בחדרה שהיא יותר זולה נדל"נית מקרקור 8,000 שקל? תענו לי על זה בבקשה. אני מקבל את השאלה, אני ברשותך, שמעון, הרי כולנו משלמים בסופו של דבר ביטוח לאומי אותו דבר, כן? הבן אדם צודק, מה, פה תעריף אחד, שם תעריף שני. טוב, לגבי תשלום דמי ביטוח, אין שום קשר בין תשלום דמי ביטוח לדמי קבורה, אז ככה, רק בשביל שתדעו. הנושא של התעריפים נדון כבר מאז שאני זוכר את עצמי משהו כמו 20 שנה. בשנים האחרונות, מי שמכיר את בג"ץ נחשולים שקבע שיש לקבוע תעריף אחיד לכלל החברות הקדישה. לצערי, אנחנו קבענו תעריף אחיד, אבל לצערי חברות הקדישה הגדולות הן לא מסכימות להוריד את התעריף שלהם בכ-30% מהתעריף שאנחנו משלמים היום. התעריף הריאלי שאמור להשתלם הוא התעריף הריאלי שאמור להשתלם היום הוא בסדר גודל של בערך 4,500 שקל במקום שנייה. אף על פי כן, אני רק לפני שבוע הגשתי הצעה לתיקון התעריפים שהחברות הקטנות נעלה להם בינתיים עד שנוכל לפתור את הבעיה עם החברות הקדישה הגדולות. אז אני מקווה שעד סוף השנה נקבל את ההחלטה ונלך לכנסת לתיקון התעריפים. אני מכיר את הבעיה. אני מפסיק את שמעון, אבל אני רוצה להגיד לכם שהוא בחוזקה משתדל לעזור לכולנו. אני יודע מאחורי הקלעים עד כמה. מדברים ומתייעצים כיצד להמעיט, להנמיך ולשפר את התדמית של עובדי חברה קדישה. השאלה מורי ורבותיי נוגעת, כמו שאומרים, בנושא הכספי. בואו נשאל כמה עובד חברה קדישה שעובד בחפירות, בקבורה, בהובלה, בכל. כמה הוא משתכר בכלל? על אחת כמה וכמה כאשר מדובר, הרבה פעמים יש קבורה בלילה. מעסיקים את עובדי חברה קדישה גם בלילה. השאלה האם ניתן להם השכר המתאים שבנוסף לעבודתם ביום צריכים גם בלילה, צריכים גם במוצאי שבת. אני חושב שאם אנחנו רוצים לדרוש משהו מעובדי חברה קדישה, חייבים קודם כל לשפר אותם בצורה מסודרת, בצורה טובה, ואז בוודאי ונהיה בעינינו כחביבים וכנהיינו בעיניהם. אם אנחנו נחזק ונעודד את התדמית של עובדי חברה קדישה, אז גם מלמעלה גם כן יוקירו ויעריכו את עבודתם. אני ברשות הרב אעביר את השאלה לשמעון, כי הוא יוכל להתייחס לזה. בקצרה רק שמעון. טוב, נושא התעריפים. יש פה בעיה בין עובדי חברת הקדישה, שזה עמותה, לבין עובדי חברת קדישה של מועצות דתיות. תן לי להסביר. אנחנו משלמים את דמי קבורה, זה לא משנה אם זו עמותה או חברת קדישה של מועצה דתית, וגם ישנם תוספות קבורת לילה לסדר גודל של 1,600 שקל כתוספת על דמי הקבורה על כל קבורת לילה מאחר השעה 6 בערב. הכספים משולמים לכל חברות הקדישה באופן זהה לפי התעריפים שלהם. לצערי יש לנו בעיה בנושא של חלק המועצות דתיות שאין להם משק סגור לחברת הקדישה, ולגבי שכר, מי שקובע את השכר במועצות דתיות זה המשרד לשירותי דת ולא הביטוח הלאומי. סדר גודל של דמי הקבורה רק בנושא שכר
הם כמעט 67%, 66.7%. זה רק השכר של העובדים. שאר השירותים זה כל מיני אמצעים של דברים אחרים. אבל בסך הכל הכללי, מתוך כל אותו סל של דמי הקבורה, וזה די משמעותי, אנחנו משלמים מאות מיליוני שקלים בשנה לחברות הקדישא. לצערי, אני לא יודע להגדיר מה כל שכר במועצות דתיות או בעמותות. חברות הקדישא הגדולות מעולם לא התנגדו לכך שיעלו לקטנות את דמי הקבורה. אנחנו תומכים לאורך כל הדרך בכך שיעלו לקטנות את דמי הקבורה. אמרנו את הדברים האלו פעם אחר פעם בכנסת, בוועדות, במוסד לביטוח לאומי, אצל מנכ"ל הביטוח לאומי ובכל מקום. מי שמנסה ליצור את הלינקג' ולעשות חיבור בין הפחתה לגדולות לבין העלאה לקטנות, חוטא לאמת, בגלל שדמי הקבורה בגדולות, אלו דמי הקבורה שצריכים להיות משולמים, לפי דוחות כלכליים שעשינו, אפילו צריך להעלות אותם בכ-30%, ואנחנו לגמרי בעד להעלות את דמי קבורה לקטנות, ובכך לשפר את שירותי הקבורה. שמעון, יש לך, מוסר לך מנלה איזה לפיד. שמעון מודע לזה, הוא מודע לזה, יש את זה במסמכים רשמיים שלנו, מעולם לא התנגדנו. זה שהמוסד לביטוח לאומי רוצה להעביר מכאן ולתת לכאן בשביל לא להוסיף כסף לתקציב, אני לגמרי מבין את זה, אבל זה חוטא לאמת, בגלל שכן צריך להוסיף לקטנות, כי מקבלות מעט מדי כספים. עכשיו, לגבי, אני חושב שזאת גם הייתה העמדה של המשרד לשירותי דת לאורך כל הדרך. לגבי... שאלה, מנלה. רגע, מילה אחת. לגבי המחירי ותעריפי קבורה. נכון שיש עיוותים, אבל למשל שמדברים על תל אביב לעומת קרקור, ההשוואה היא לגמרי לא נכונה, מסיבה פשוטה, כי כשאתה בונה קבורה רוויה במאות מיליוני שקלים, כמו למשל בתל אביב, שבנינו עכשיו פרויקט 200 מיליון שקל, יוצאים עכשיו למכרזים לפרויקט של 550 מיליון שקל, העלות היא פי 3 ופי 4 ופי 5 לקבר, ולכן התעריפים אפילו נמוכים מדי. אני לגמרי מסכים, וגם את זה אלינו ועדת הפנים של הכנסת מול המשרד לשירותי דת, שצריך לעשות בדיקה כלכלית מחודשת. יכול להיות שיש מקומות שבהם תעריפים נמוכים מדי, אבל אני חושב שההשוואה צריכה להיות לגבי העלות של הקמת מקומות קבורה ועלות הפיתוח בכל מקום בפני עצמו. תודה. אני רק רוצה להדגיש פה שהמשרד לשירותי דת בהובלה של מר משה דגן הסמנכ"ל ואגף הסדרה שלחו לכל חברות קדישא לפני חודש וחצי שכל חברה קדישא, לא משנה איפה היא, יכולה להגיש דוח מסוים, לבקש העלאה בתעריפי המחירה בחיים, ולצערי הגישו רק 2. יוצא מפה מסר, אולי הם לא יודעים. ההוא מקרקור, שואל ובורח, לא יודע איפה, פה. שאלת את זה ולא ראיתי שהגשת. יש שבלונה מסוימת שאפשר להגיש, יש במשרד ועדה של רואה חשבון, ואחרי שהיא מאשרת את זה, היא תעביר את זה לוועדת הפנים של הכנסת. אז הנה, יוצא מפה מסר שחברות הקדישא הקטנות יכולות להגיש, גם הגדולות, בקשה לשינוי תעריפי לשינוי התעריף. קודם כל אני רוצה לומר לכם תודה באמת. עצם זה שנפגשים פה, עצם זה שמדברים על זה, הקורס שעברנו, את הכנסים שעושים זה עוזר. זה לפחות פורק מתחים. לקחת לי את הסיכום. לפחות פורק מתחים. ואני רוצה להגיד לכם משהו, אין לי טענות לא לשמעון, לא לאף אחד מהפאנל, גם לא ליצחק, הם עושים הכל. אז אני שמח שאתה מסיים. מעליכם יש עוד מישהו. אני שמח שאתה מסיים את זה בדרך. שמתקצב את זה, ועליו צריך ללחוץ. אני באמת מודה לכם על הכל. אז אני רוצה ברשותכם, תודה רבה, אני רוצה ברשותכם לסכם את הדיון. ראשית, אני חושב שכולנו מסכימים שרמת השירות תעלה, ככל שרמת השירות תעלה, ככה גם התדמית של חברות קדישא תלך ותשתפר. שנית, שעלינו המנהלים של חברות הקדישא פה שיושבים, לדאוג כל הזמן לשפר את השירות לכל אלה שמקבלים מאיתנו את השירות. אני רוצה להודות למשתתפים, למר שמעון נבון, למר יצחק ישי, למר ישראל בכר, למר דוד לוין, הרב דוד לוין ומר גדי מזרחי, מגיע להם מחיאות כפיים. וכמובן תודה גדולה לפורום שקיים את היום הזה, ולאורית מסמי שטרחה מאוד שהוא יצליח. תודה רבה לכולם.